Funcție 5 atribut visibility. Funcție, le fa mișla nu atributim, le fa mișla nu le rățim de rotcole atributim, ba helic și la blocim misuemim. Аз брекшан хошотлин блоким еш визибл атрибут блок визибл в атрибут визибл в атрибут unvisible. Машал олан лифан хорацим лихабот сет шел атрибутим. Функция зот лимит хасет леш хавот мит хасет аз верак ла визибилити чел атрибут. Change атрибут визибилити. שימו לב, נניח אני בהגדרות פה, אני לא רוצה לראות שטחים, אני רוצה להשאיר רק מספר, למשל. אנחנו בוחרים הכל. פה אנחנו קיבלנו כמה בלוקים שיש בהם אטריבוטים, אז אני אומר לו רק, מעניין לי רק בלוק הזה, אוקיי? ופה אנחנו רואים אטריבוטים של הבלוקים שאני בחרתי. זה אני יכול לבחור דרך אגב כמה בלוקים, אז אני אראה את האטריבוטים שלהם. אז אני אומר לו, אוקיי, אז מה שאני לא רוצה לראות, זה אני רוצה. בוא נעשה זום בשביל לראות את זה, שזה יהיה לנו יותר קל לראות את השינוי. שטח אני רוצה invisible, comment אני רוצה invisible, number אני רוצה visible, suffix invisible וגם סוג invisible. אוקיי? אז ככה במכה אנחנו שינינו אותם. Exit. ודרך אגב אפשר תמיד להחזיר חזרה לחלק. לחלק מהם, נניח לחלק מהאטריבוטים האלה, אני לא רוצה לכולם, רק לחלק האלה. אני אומר לו, נניח אני רוצה שיהיה לי ה-type visible. Okay, גם לא יודע, גם area visible. Okay. זה פונקציה change attribute visibility.